אדון אבו מאזן בן 87, כלומר, הוא לקראת הסוף וגם השלטון שלו הולך... כל יום מקרב אותו ביום אחד לקראת סופו. אוקיי. מה יקרה אחריו? אז ככה. זה לא נבואה, זה... עובדות. ניתוח. לא, דבר של עובדות. הוא לא הכין יורש. זאת אומרת... כמו רבים וטובים. כמו רבים וטובים אחרים. יש כבר חמש, הייתי אומר, קבוצות. חמש? חמש קבוצות שמתארגנות ליום שאחרי בשביל להשתלט על העסק. מחמוד אל-עלול, תופיק טיראווי, רג'וב, מג'ד פארג', דחלן אולי פה עם החברים שלו ייכנס. יש כמה לטיפונדות כאלו, שכל אחת מרכזת נשק, מרכזת אנשים, תחמושת, כסף. ומתכוננים ליום שבו הזקן עוזב בשביל להשתלט על העסק. זו מלחמת אזרחים נוסח לבנון? זה עלול לגלוש למלחמת אזרחים. וואו. כאשר מי שיהיה באמצע זה גם האזרח הפלסטיני וגם אנחנו. בעיקר ההתנחלויות. לא, רק ההתנחלויות? אני גם חושב שהם פנים ישראל. שהכל יתפוצץ. זה בעצם הקלמינציה, ה-C, של מה שאני זועק כבר שנים. שישראל באוסלו הקימה רשות וישות לא לגיטימית. למה? כי בעולם הערבי רק הישות המקומית, החמולה, היא לגיטימית. לכן מדינות המפרץ, כן, האמירויות וקטר, הם לגיטימיות, ששם החמולות שולטות. פה, בסוריה, בעיראק, אצל הפלסטינים. סליחה? מה עם מצרים? מצרים אני מנסה לקחת את המודל שלך החמולתי. מצרים היא מדינה מסוג אחר, בגלל שהסכר הגדול, הסכר הגבוה, שהוקם בשנות ה-50, הרס את החמולות. למה? כי אנשים היגרו אל העיר כבודדים. אז אחד היגר לקהיר, אח שלו לאלכסנדריה, אח השלישי לקומושין, אח הרביעי לאסיוט, החמישי לדיירות, והשישי לאירופה והשביעי לאמריקה. וככה החמולות, המשפחות, שהיו פעם בכפרים, והם היו עיקר האוכלוסייה, זלגו אל הערים, התפרקו, והיום במצרים החברה היא די, הייתי אומר, חברה אזרחית, כמו בתל אביב. וואלה. איך יודעים? הנישואין. הסוג הנישואין הנפוץ ביותר במצרים, זה מה שנקרא זוואג' עורפי. נישואים אזרחיים. כי הם לא עם המשפחה, מי אכפת? באמת? כן. לא נישואים דתיים אפילו. למה? כי אין להם כסף לפתוח בית. וחיים עם החברה, עם הסכם, בלי הסכם, ממון או לא, וככה חיים, במצרים. וזה זה, זה מראה כמה שהחברה היא משוחררת מהכבלים השבטיים, ולכן מצרים שונה. החברה הפלסטינית עדיין חמולתית עד האוזניים, ולכן צריך להקים אמירויות בערי יהודה ושומרון, אמירות בעזה, שכבר יש, כבר 15 שנה, מאז שחמאס השתלטו שם על העסק, זו אמירות קיימת, מתפקדת, עובדת פי אלף יותר טוב מאשר מצרים, מאשר סוריה, עיראק, סודן, לוב, תימן ביחד. אתה אומר דבר מאוד מהמם, שהאמירות כלשונך בעזה היא טובה מאשר כל המדינות הללו שמנית. לא רק זה. עזה היא מעצמה, היא לא מדינה סתם. אתה יודע, מה ההבדל בין מעצמה ומדינה? אתה רציני? מה ההבדל בין מדינה ועצמה, במעצמה? מדינה זה... ישות פוליטית שפועלת על פי האינטרסים שלה. מעצמה זו מדינה שקופה מדינות אחרות להתנהג על פי האינטרסים שלה, של המעצמה. מדינת עזה קופה על אויביה, אתה ואני, להאכיל אותה, להשקוט אותה, לתת לה דלק, תקשורת, וכשגברת בעזה מקשה בלידתה, אנחנו מטפלים בה. אז מביאים אותה באמבולנס, גב אל גב, לבית חולים, לסורוקה או לברזילאי, בשביל שהיא תלד שם את הג'יהאדיסט הבא. אין מעצמה יותר חזקה ממעצמת עזה. ועכשיו מדברים על גז בים, יחד עם המצרים, ואנחנו נאלץ לתת להם את זה כדי שלא יפגעו בשדות שלנו, בתמר או במי יודע מה עוד. זאת אומרת, פה מדובר במעצמה, וצריך להכיר בזה. כבר 15 שנה, מאז שחמאס השתלטו על העסק שם ב-2007. ובהמשך, היות שהם פירקו את הרשות הפלסטינית כבר לפני 15 שנה, אנחנו יכולים להקים אמירות בחברון לחמולות של חברון, עוד אמירות ברמאללה לחמולות של רמאללה, עוד אחת בג'נין, שכם, טולקרם, קלקיליה, יריחו.
אלה שבע האמירויות צריכות להיות ביהודה ושומרון, כשישראל נשארת במרחב הכפרי לעולמי עד ולנצח נצחים. שאלה, אני מבקש תשובה קצרה מאוד, באוזנית עושים לי הרבה הרעש שאנחנו צריכים לסיים. בעבר היה ניסיון דומה, הכל פעמים נראה לי דומה, אתה בטח טיטן שאיננו דומה, על ידי אריק שרון. אגודות הכפרים. איך ידעת שאני הולך להגיד את זה? נו. אגודות הכפרים, זה לא היה ניסיון, שלטון פה, שבו כל אחד לעצמו וגמרנו. זה עבד יופי. רק למי זה לא בתור בעין? אני יודע שזה נגמר באסון, לא? לא, זה עבד יופי, אבל בא פרס וביילין ואלון ליאל והירשפלד ואחרים, ואמרו, מה אנחנו צריכים את זה? בואו נביא את ערפאת. הוא נהיה חבר שלנו, והוא יהיה לגיטימי, והוא יטפל בחמאס ובג'יהאד. וכך קרסו אגודות הכפרים, בני הכפר. וכך הם קרסו הכפריים, אגודות הכפר, בני הכפר. כן, אגב, מי שהגע את הרעיון זה מזרחן דגול מנחם מילסון, פרופסור מנחם מילסון. כן, שהוא הגע את זה יחד עם שרון, וזה עבד. אגב, אם אתה רוצה לחזור היום לזה, מחר, לא מחר, היום, חברון מצטרפת להסכמי אברהם. מדינת חברון. אני אומר לך זה בשיא הרצינות. אוקיי, מוטי, הלוואי מפיך למה? לשלטון, לממשלה החדשה שתבוא, אינשאללה, יהיה פה ארגון חדש ומסודר. אני פוחד ממרחץ דמים גדול כשאדון אבו מאזן יעלה מהעיניים. ברגע שהחבולות ישתלטו על העסק, לא יהיה מרחץ דמים, לא יהיה בטיח.